ברוכים הבאים לאתגר 5. אני דוד. היום נכיר את פונקציית הסינוס. אז בואו נתחיל. מה זה סינוס? תארו על עצמכם גלגל ענק, ילד שמשתעשע, ואנחנו רוצים לדעת כל רגע באיזה גובה הוא נמצא ביחס לקו האמצע, לקו האדום שאני מציג פה. זה מה שנותן לי הסינוס. סינוס של זווית מרכזית בתוך מעגל, ואני מתייחס כרגע לגלגל הענק הזה בתור מעגל יחידה. סינוס של זווית מרכזית הוא הגובה של קצה המחוג, קצה הרדיוס של הזווית, ביחס לציר האופקי האדום של מעגל היחידה. מי צריך את זה בכלל? אתם רואים את הקפיץ הזה? הקפיץ הזה שעולה ויורד, עולה ויורד, הוא מתנהג בהתאם לסינוס. לא שאנחנו מבינים בדיוק מה קורה שם, אבל כדאי לדעת סינוס אם אנחנו רוצים לדעת על קפיצים. ובאופטיקה, אם אנחנו רוצים לדעת על זווית החזרה או על זווית שבירה, סינוס משחק שם איזשהו תפקיד. לא שאנחנו עוד מבינים על מה מדובר, אבל כדאי לדעת שזה מועיל. ועוד דבר, איך מייצרים חשמל, זרם חילופין. גם שם יש לנו סינוס שקשור מאוד חזק לעניין הזה. וכל הדברים האלה אני אומר לא כי אני רוצה שאנחנו נבין, אלא כדי שנדע שסינוס זה דבר מאוד, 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 מאוד חשוב, וכדאי לדעת אותו. מה זה סינוס? אז כבר דיברנו על זה. סינוס של זווית מרכזית זה הגובה של קצה המחוג של הזווית ביחס לציר האופקי. בשרטוט שלנו פה אנחנו רואים את הקו האנכי הזה פה, הקו הזה, האורך של הקו הזה, זה סינוס של זווית אלפא. פשוט וקל. וזאת ההגדרה. סינוס של זווית אלפא זה שיעור ה-Y, הגובה, שיעור ה-Y, של נקודת קצה המחוג. לאחר שהמחוג עבר, סיבוב בגודל אלפא. מה זאת אומרת לאחר שהמחוג עבר? אני מזכיר לכם שתמיד אנחנו מתחילים למדוד את הזווית מהכיוון החיובי של ציר ה-X, ורואים איך זה מתקדם הלאה. אחרי שהוא עבר את הסיבוב בגודל אלפא, במקום שהוא נעצר, בודקים את הגובה, הגובה זה סינוס אלפא. כמה דברים לגבי סינוס. קודם כל, לכל זווית אלפא מוגדר סינוס. לכל זווית מותאם רק סינוס אחד, כי יש לו רק גובה אחד. מה המסקנה שלכל זווית יש סינוס ורק אחד ויחיד? המסקנה היא שסינוס זאת פונקציה. כלומר, מרגע זה ולך אנחנו קוראים לזה פונקציית הסינוס. עכשיו, אנחנו עצלנים. אז לכן, במקום לכתוב סינוס בסוגריים אלפא, כמו שכתוב פה, בדרך כלל כותבים, כפי שכתוב פה, סינוס אלפא. כולם מבינים על מה מדובר. מה שחשוב להבין, אנחנו הגדרנו זוויות לכל גודל שהוא, גם זוויות שגדולות מ-360, גם זוויות שליליות. לכן כאשר אני אומר, לכל זווית אלפא מוגדר סינוס מתאים, אני מתכוון שלכל זווית אלפא, גם עצומה, גם שלילית, לכל זווית אלפא מוגדר גובה אחד ויחיד של המקום שבו המחוג נעצר, וזה הסינוס. בואו נעבור בזריזות הסינוסים של זוויות מוכרות. למשל, 30 מעלות, עברנו את זה כבר פעם. 30 מעלות, נעצר לי בנקודה A, מה הגובה של הנקודה A? חצי, עברנו את זה כבר פעם. לכן סינוס של 30 מעלות זה חצי. מה קורה עם 45 מעלות? מה הגובה של הנקודה החדשה, A החדשה, כאשר יש לי זווית של 45 מעלות? שורש 2 חלקי 2. לכן, סינוס של 45 מעלות זה שורש 2 חלקי 2. זה בערך במחשבונים מסרונים, 0.7071, שורש 2 חלקי 2. סינוס של 120 מעלות, 120 מעלות זה כבר זווית ברביע השני, ואנחנו זוכרים ש 120 מעלות זה כמו 60 מעלות מבחינת ה-Y, ולכן בעצם תכלס, קצה המחוג נמצא בגובה של שורש 3 חלקי 2. לכן הסינוס של 120 מעלות, שורש 3 חלקי 2. נמשיך לרביע השלישי, מה זה סינוס של 240 מעלות? 240 מעלות זה 180 ועוד תוספת של 60 מעלות. ולכן הסינוס הוא מינוס שורש 3 חלקי 2. וכך הלאה וכך הלאה וכך הלאה וכך הלאה. יש לנו המון המון זוויות שאנחנו כבר מכירים. ולכל זווית כזאת אנחנו לוקחים את השיעור של ה-Y, מה שכתוב בצד ימין, 0, חצי, שורש 2 חלקי 2 וכך הלאה. מציגים את כולם, זה הסינוסים של כולם. זה הסינוסים של הזוויות המוכרות לנו. תודה רבה.